העונה שעברה שישה מפגשים בין שתי הקבוצות. מכבי ניצחה בכל חמשת הראשונים. העונה שלושה מפגשים, 2-1 לזכותה של תל אביב. שמעתי שהוא קיבל איזושהי מכה באימון האחרון, האמת, לא חשבו שיצטרכו מסכה בסופו של דבר, אבל כנראה שזה היה יותר חמור ממה שחשבו. אני מיד בודק מה פשר מסכת הג'אמצ'י הזאת. הוא מורן רוט. נעצר שם בדרך, חטיפת כדור, היקמן, דונטה סמית מגיע איתו, והיקמן מתייר עד הסוף את אותו. דונטה, משאירים אותו חופשי. קשה לי להאמין שבלאט אמר שחלק מהעניין זה להשאיר את דונטה חופשי. עכשיו נמסור את זה לקוז'יקרו, שוב, מסירה לא מספיק טובה. ארבע על אחד, את הכדור. היי, שירים את הכדור הזה. מכבי במתפרצות. תרשיות בצד השני, רושם רושם. 8-0 במתפרצות. נעצר את המתפרצת של חיפה, הולכים לרנדל. איזה כדור של רנדל, איזה כדור. ראי. אינגלס רוצה, אבל הולכים ללנדברג שמרגיש לך, וגם ונכנס. פסט מן פרנקו, מכבי, טסה עכשיו. חטיפת כדור. חיפה יכולה לרוץ קדימה עם דונטה סמית. ששם את הנקודות שלו וגם יוצא עם עבירה. ריבאונד של רודריק, יש נקודות, גם עבירה, שריקה נכונה של גילי כהן, של מחצית, תוצאה, מה זה נמוכה? 22-21. הפועל ראשון, מכבי ראשון, כדוריד. רוט מנסה, הנה שלשה שנכנסת. בוא נראה את זה, מישהו נכנס לו, הוא טוען שמישהו נכנס לו מתחת לגוף. תן לי רגע לראות. מה, הוא יכול לקפוץ איתו קוקיה? אה, לא, זה בן רייס. בן רייס הביא לו דחיפה ככה עם ה... טיוס מתאושש. גם מכבי ממשיכה לעשות השטויות. דונטה סמית! יו! איזה דנק, נפילה, אבל לא טובה של דונטה. מתאושש, גם אמא בקהל יכולה להירגע. הוא חזק, הוא חזק. זה הכל. הצד השני, ז'יז'ית ביד אחת. אני אומר לך, היום הוא עושה קריירי. לא, האמת שהמשחק באמת מתנהל כל כך שונה ממה שאפשר לצפות מהמפגש בין שתי הקבוצות הללו. בטח במומנטום שמכבי מקבלת. הנה צ'וברוביץ', עוד אחד שלו. מקבל סל צ'וברוביץ'. מה, למה? רגע, לא הבנתי. תסביר לי למה, לא הבנתי. רגע. נגע ברשת, נגע ברשת. כן, נגע מתחת לרשת, כן. לטיוס, אינגלס, בלום מנסה שלשה, וזה נכנס, והאחוזים קצת קצת מתאוששים, מכבי עם 3-13 מחוץ לקשת. אחרי שם את אינגלס חופר פנימה, ורנדל מגיע מאחור כדי להשליט סדר. לנסבר? לא מאמין. יואי, הנה, הוא לא צריך יותר מזה. מכונת יריעה בן אדם. חיפה מנומנמת, לא מנצלת את הדקות שבהן מכבי הייתה לא כל כך מפוקסת. עכשיו רוט קולע. הוא הולך לקו. רייס בלו. בום. דיוויד בלו. זה הרבע שלו, ניקולה מוחא כפיים. יאללה, פיני, הגיע בשעה טובה. גיא פיני, סל ראשון. סתם שתדע, יבזורי מרחוק, נכנס לו. זה תרגיל שקשה לסגור אותו. לא מבין למה הם לא עושים את זה הרבה יותר. רייס. הלאה, הוא לא חוסם, אז... הופה! בלו יורה. בז! הכדור באוויר, טייריס רייס כבר מרים את היד שהכדור באוויר עם סימון לטריציה. רייס. רייס מול רייס. לוקח עליו את הזריקה, וטייריס עושה על האח שלו נקודות. אתה מבין? גם הם לא מבינים. גם הם לא. רנדל יגמור את זה. לנסברג יוריד את השעון, 6 שניות אחרונות. 5 שניות, המשימה הוא שלמה. מכבי תל אביב מסיימת את העונה במקום הראשון, מקדימה את הפועל ירושלים ויוצאת לקרבות הפלייאוף מהמקום הכי גבוה. היא תפגוש את גלבוע גליל.